שמי מאיר פביאן ונושא להיום הוא שכר מינימום. לאחרונה הולתה הצעה להעלות את שכר המינימום ל-30 שקל לשעה. שכר המינימום הוא נושא עקרוני וטעון. חשיבות כלכלית ואנושית ממדרגה ראשונה. לכן רציתי לשוחח עליו. שואלים הרבה מדוע שכר מינימום? שכר מינימום אמור להבטיח שכר סביר לכל עובד. כדי שכל אחד רוצה בכך, לחיות ברמת חיים סבירה, רציונל, מוסריות, ערכים, חמלה, דאגה לזולת. המשותף שביניהם אנושיות. אלה הטיעונים העיקריים מצדדים לטובת ההצעה. לעומת זאת עומדת מדע הכלכלה. כלכלנים לא מעטים טוענים שזוהי משאלה יפה, אבל מהי המציאות? כדי שנוכל להבין את הצדדים נצטרך לבדוק את הנושא לעומק. מדוע עובדים מסוימים מקבלים משכורות גבוהות ואחרים נמוכות? בשווקים שיש חופש מוחלט יש כלל כלכלי ברזל, היצע וביקוש. ככל שהיצע גדול יותר המחיר יורד, וככל שביקוש גדול יותר המחיר עולה. כמו בכל דבר אחר, גם עובדים משווקים את עצמם. למי שיש כישורים מיוחדים יותר, יש ביקוש גדול בשוק, משכורתו תעלה. לדוגמה, שחקני כדורסל. כדי להיות שחקן כדורסל מצליח, נדרש ממך כישורים מסוימים שהם יחסי נדירים. ויש לא מעט האוהדים שמוכנים לשלם על זה כסף, רב, לצפות בהם. התוצאה משכורות גבוהות לשחקנים המוכשרים. אותו כלל תקף גם ברפואה, אומנות, וכל דבר אחר שתנאים כפי שהצגתי. שיש דרישה לכישורים וכלים מיוחדים. כתוצאה מכך ישנם עובדים שערכם נמוך, כמו משרות שאינן דורש ידע או כישורים מיוחדים, קופאיות וכדומה, שביקוש לעבודה גבוהה, כל אלה שאין להם עבודה, שאין להם איזושהי כישורים מיוחדים, ויש כאלה שגם יש להם כישורים מיוחדים שלא מצאו עבודה. לעומת כמות המשרות, שלא באופן מיוחד גבוהה, ולכן משכורתם נמוכה. ככל שכישורי העובד יהיו אטרקטיביים יותר, יכולתו להשיג משרה מכובדת יותר גבוהה. מה נדרש אם כן מעובדים לעלות משכורתם? לשפר כישוריהם, אבל לא לפי הבנתם, אלא לפי ציפיות השוק. מה ששוק דורש זה מה שצריך לשפר. נוצר אם כן בעיה עם העלאת שכר מינימום. מה יעשו אותם מעסיקים שעובדיהם משתכרים מתחת לשכר מינימום כפי שהוא היום? החמור ביותר יהיה לפטר עובדים, וזו טענה עיקרית נגד הרעיון, שזו גורם לתגבור אבטלה ואי יצירת מקומות עבודה חדשים. הניזוקים העיקריים יהיו דווקא אותן שכבות חלשות. ברור שלא כל המעסיקים יפטרו עובדיהם או לא יעסיקו חדשים, אבל בכל מקרה חלק כן, מעבר לעובדה שבעקבות העלאת משכורתם, בסופו של דבר הגלגל יתגלגל על הצרכן, בעלת מחירים שניזוקים העיקריים שוב פעם עם אותן שכבות חלשות. יגידו מה שיגידו נגד המעסיקים האכזריים, אבל תכלס, איך יתפרנסו אותם שכירים מובטלים? אין לי ספק שיטענו מהצדדים שנזקים מזעריים יחסי, אבל שובים התועלת. האמת המראה שנזקים הם לא כל כך מזעריים, וניתן לבדוק היטב מהן התוצאות. השאלה העיקרית היא, במידה שאנחנו אכן מעוניינים להתערב בשוק החופשי, כדי לדאוג לשכבות החלשות, מהי הדרך הטובה והיעילה ביותר? לצערנו הרב לא די שמצדדי העלאת שכר המינימום לא מתמודדים עם טיעונים כלכליים לוגיים, אלא שהם אפילו לא טורחים לבדוק אלטרנטיבות. אלטרנטיבות שמצליחות להשיג את המטרות הרבה יותר טוב, ומה שעד כאן
הצליחו לעשות. ולא רק סיסמאות ריקות מתוכן. מצד אחד הם לא זקוקים לשום אישור מצד הטייקונים האכזריים המנצלים את עובדיהם, ומצד שני הם לא זקוקים להוכחות אמפיריות עבור נזקקים שהם מעיזים לייצגם. בהמשך אציג כמה רעיונות חילופיים שכמובן יכלול טיעונים והוכחות לוגיים. תזכרו כלל הדרך לגיהנום עצובה כוונות טובות. זו עמדתי.